שלום, קוראים לי יעל. כמו לרוב בני אדם, גם לי יש רגשות ומצבי רוח. אבל אני... סליחה. עמית, עמית לא מתאים כרגע. אני עסוקה, אני פה עם אנשים. טוב, אני אחזור אליך, ביי. ביי. סליחה. אז כמו שאמרתי, אני אוהבת לחלק את הרגשות לארבע עונות. כמו שלעולם יש מסגי רוח בתקופות זמן שונות, כך גם בני אדם. אנחנו משתנים בהתאם למצב. אנחנו אביב. אנחנו קיץ. אנחנו סתיו. ואנחנו חורף.